טוב, זה ינסה להיות תיעוד של הווילה איפה שתחסנו. זה הג'יפ שלנו שקיבלנו באפגרייד, זו אופנוע של הבן של בעל הבית. זה למעלה, הצל זה קיווי, ככה זה אצל כולם פה. הנה בעלת הבית, זאת שעשה לנו את ארוחת בוקר. ג'ורג', yes. I, please. אוקיי. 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 היא רוצה לסגור, היא הולכת. פה למטה זה הדירה שלהם, ואנחנו הולכים למעלה, לקומה שלנו. ישר למטבחון, כמו שאתם רואים יש פה תנור ויש קיריים חשמליים ומטבחון עם כל מה שצריך. מצרכים שאנחנו קונים, בננות, דבש, חדר תלייה. קיצר, חונת קפה, לא חסר לנו פה כלום. מקלחת ושירותים, ארונית, הבמאי של הסרט, כל השמפוים למיניהם וקרימים של נופר, מקלחון עם כל מה שצריך, מגבות. קיצר, עשינו עסקה טובה וממשיכים. זה כל זה קומה שלנו. זאת בעלת הבית השנייה, ורק 11:30 בבוקר עכשיו, אז היא קצת ישנה. וחדר שינה שלה. זאת הסוויטה המלכותית. עם כל מה שצריך, ובעיקר רימת טלוויזיה שאפשר להירדם איתה. חלון, חיבור לאינטרנט ומרפסת ארוחות בוקר שאתם כבר מכירים. גושקו! Yes, please. This is the בעל הבית. How are you? I'm filming for my wife.